תחושות כבר דיברתי במסיבת עיתונאים הקודמת, זה ברור שאני מאוד שמח, אבל עכשיו אנחנו כבר אוטוטו, עוד יומיים, מתחילים משחק רשמי ראשון. צריך תות... מפגש ראשון, לא, היה מפגש באימון הראשון, אז... בסדר, צריך לעבוד עכשיו, תוצאות. לעבוד, לגרום להנאה לאוהדים וחויבות ותוצאות. לגבי השחקן מבני יהודה, יש סיכום בינינו לבני בני יהודה, וחלק מהסיכום הוא שהשחקן יישאר בבני יהודה לשני הסיבובים הראשונים בגבי אירופה. היום הוא משחק, הוא ישחק את משחק הגומלין הבא, ואחר כך הוא יצטרף אלינו. לגבי השחקן השני, אם נקבל החלטה שהוא מתאים לנו ושאנחנו רוצים אותו, אז זה ברור שאנחנו נפנה לנתניה ולא אחרת. זאת הדרך שאנחנו עובדים. וכשהרגע הזה יגיע, אז אתם כמובן תשמעו ממנו ותדעו. מטרה לצרף קשר אחורי, ואם עוד אחד, זה אולי בהמשך. לגבי הקשר האחורי, אני ראיתי כל כך הרבה קשרים אחוריים שהציעו לנו, ועדיין לא ראיתי את מה שאני רוצה, אבל כמובן שחשוב לי מאוד שמבחינה טכנית, יהיה שחקן עם טכניקה גבוהה, כי אני למעשה משחק עם שלושה קשרים, שהקשר האמצעי הוא אחורי, הוא צריך לנווט את המשחק. ניקולס אולמדו לא יגיע? לא, לא, ירדנו ממנו מזמן. תראה, כדורגל זה דבר נזיל. כרגע אנחנו מחפשים, כמו ששמעת פה, קשר אחורי. זה בראש מעיינינו. בלמים יש לנו. נכון שצריך להשלים את הבלמים, כמו שנאמר פה, בבלם נוסף, אבל כרגע אנחנו נתמקד בקשר אחורי. אמרתי כבר מקודם, אני חושב שיש פה חומר שחקנים מאוד מוכשר, מאוד טוב. אומנם חבר'ה צעירים, אבל אני חושב שהם כבר עשו כמה שנים לא רעות במכבי חיפה. לדעתי זה הזמן שלהם לפרוץ קדימה, לסחוב את המועדון הזה קדימה. כמו שאמרתי מקודם, אנחנו עובדים מאוד קשה. הקבוצה נראית בהרבה יותר טוב מהתקופה האחרונה, אפשר להגיד, משנה שעברה. אני בטוח שהשנה תראה בהרבה יותר טוב, ואני מאמין בחבר'ה שנמצאים בקבוצה הזו. נכון, הייתי במחנה האימונים יום וחצי במחיצת הקבוצה, ואני יכול לומר שהאווירה הייתה טובה, העבודה הייתה קשה מאוד, וגם המשחק שאני חזיתי נגד בשקטש אותי מאוד הלהיב. קריית שמונה ראיתי, וקריית שמונה נראים טוב לא פחות מבעונה הקודמת. לגבי התל אביביות לא ראיתי, אבל אני מתאר לעצמי לפי גם מה שאני שומע שתהיה תחרות חזקה, תחרות טובה. בשנים האחרונות מי שמתחרה עם מכבי חיפה זה הפועל תל אביב, למעט השנה האחרונה שקריית שמונה נכנסו לתמונה. אבל השנה עושה רושם שגם מכבי תל אביב כנסו חזק לתמונה. יהיו עוד קבוצות גם מאחור כמו בני יהודה, קריית שמונה כמו שאמרתי, וגם מכבי נתניה. מחיית העונה הכל בסדר, עושה את כל האימונים, הלוואי שאני ארגיש ככה כל השנה.